ברוכים הבאים לכנס השנתי של עושים שלום, קומוניזם ועבודה סוציאלית, מעצרי קטינים ישראלים ופלסטינאים. הכנס נערך בשיתוף פעולה בבית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית בירושלים. למעשה, הכנס הינו תחנה במסע של עושים שלום יחד עם ארגונים אחרים כפסיכואקטיב, בעצם בשיתוף פעולה עם פסיכואקטיב, בעניין זכויות קטינים בעת מעצרם. במהלך הכנס היום יוצג הנושא בזוויות שונות, נקיים דיונים נרחבים על מנת לקדם את הנושא ובעיקר להעלות את הנושא למודעות הציבורית ולדעת, לנסות לצאת עם משהו לעזור לקטינים בעת מעצרם, ואחרי זה גם לשתף ארגונים אחרים כמו צבא, כמו מערכות המשפט. בחלק השני של הכנס תיערך אספה כללית של עמותת עושים שלום. מקווה שכולנו יום מוצלח, יום גורף, קצת ארוך, אבל מרבה תפוקות בעיקר לקטינים. פשוט אני מתכבד להזמין את פרופסור מימי אייזנשטט, מרצה וחוקרת בבית הספר לעבודה סוציאלית ורווחה חברתית ובמכון לקרימינולוגיה, הפקולטה למשפט באוניברסיטה העברית בירושלים. וכיום מנהלת בית הספר ללימודים מחו"ל על שם רוטברג. בבקשה. תודה רבה, בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים. בשם בית הספר לעבודה סוציאלית ורווחה חברתית, אני רוצה לברך אתכם על השהות שלכם כאן, ואני מקווה באמת שיהיה לכם כנס מעניין ומוצלח. לפני שאני אגיד כמה מילים, אני רוצה להתנצל בשם דיקן בית הספר, פרופסור ג'וני גל, שהיה אמור לפתוח את הכנס, אבל בדקה האחרונה הוא נקרא לאיזושהי ישיבה חשובה, והוא התקשר אליי במוצאי שבת וביקש ממני שאני אחליף. טלפון כזה מחבר טוב, מדיקן, בדרך כלל גורר מחשבה ראשונה, נו, זה ג'וני, הוא מבקש משהו, אז אני כמובן הוא חבר טוב וקולגה, אז אני אעשה את זה. אבל דבר שני זה, עוד הפעם, איזה תיק הוא מפיל עליי. אבל כשהוא סיפר לי על הכנס, כמו כשהוא התייחס לכנס הזה, המחשבה שלי הלכה למקום אחר לגמרי, ואחת הסיבות היא שנעוצה בשיחה שהייתה לי עם דוב הרבה לפני אותה שיחת טלפון שקיבלתי מג'וני, כשדוב סיפר לי על כל הפרויקט של מעצרי קטינים והניסיון לעזור להם, ואמרתי לו, ודוב כאן העד שלי, שזה נשמע מרתק וחשוב, ואני מוכנה לעזור ולהתגייס בכל מה שאפשר, ואז דיברנו על הכנס, ואמרתי, אני לא חושבת שאני אהיה בארץ. אז אני כן בארץ, ואני שמחה שאני כאן, ואני מוכנה להתנדב ולעזור. ההתנדבות הזאת היא באמת מוכנה, היא ממשיכה לפעפע בי, כי אני חושבת שזה נושא מאוד חשוב. הנושא הזה נוגע או מתקשר באופן ישיר לתחומי המחקר שאני עובדת בהם. אני עובדת בנושאים של נוער, בנושאים של רווחה, בנושאים של ארגונים. כמו ששמעתם, אני גם שייך למכון לקרימינולוגיה, לפקולטה למשפטים, גם לבית ספר לעבודה סוציאלית ורווחה חברתית, כך הנושא הזה הוא באמת במהות מאוד מאוד תואם את מה שאני עושה, וגם חשוב מבחינה ערכית ואידיאולוגית ותפיסתית, שאני מאוד מאמינה בו. כשעברתי על התוכנית, אני ראיתי בעצם שהיא מתבססת על 3 יסודות שלדעתי צריכים להיות נר לרגלי האקדמיה ולרגלי האנשים שעובדים בשטח, בשדה. היסוד הראשון זה צבירת ידע, ומה שנעשה כאן, גם הכנס הזה וגם הפעילויות האחרות בהחלט הולכות בכיוון הזה. יש כאן המון צבירת ידע, ובאמת צבירת ידע די מההתחלה, ולדעתי זה מרתק. הנושא השני, או הרגל השנייה, או הציר השני, זה מדיניות, שינוי, קשר עם הקהילה. פה אין לי מה להרחיב, זה ברור. והשלישי, אני חושבת שזה רק לשבת כאן במשך החצי שעה האחרונה ולראות את הקשרים ביניכם. באמת מחויבות, מין מחויבות אמיתית, איזה מין אמת פנימית ומוכנות להתגייס, לעשות את כל מה שאפשר כדי לעזור, כמו שאמרתי, ללמוד, ובמיוחד לעזור לשנות. אז אני לא רוצה, יש לכם יום עמוס לפניכם, אז אני ממש לא רוצה לקחת את
זמן. אני רק מתנצלת שאני פשוט צריכה ללכת, להשתתף עכשיו אני, ב-11 יש ישיבה ואני צריכה להתכונן אליה קצת, אז פשוט בשם בית הספר וגם בשמי הרבה מאוד בהצלחה, ובאמת יש מקום קצת בקנאה, שאני צריכה ללכת לשבת על תקציב עכשיו, ואתם יכולים לשבת ולעסוק בדברים הרבה יותר מעניינים. ובאמת אני מקווה שבסופו של דבר, בסופו של יום, גם היום וגם בהמשך, תהיינה תוצאות מעניינות, טובות וגם חשובות. אז שיהיה בהצלחה. תודה רבה, וגם הזדמנות להודות לבית ספר לעבודה סוציאלית על שיתוף פעולה הפורה להצלחת היום הזה. אני מתכוון להזמין את עו"ס צפרא דוויק, יושבת ראש איגוד העובדים הסוציאליים, נכנסה לתפקיד במרץ, פעילה באיגוד במועצה לעבודה סוציאלית, עו"ס ותיקה מומחית שיקום, הייתה מלאה תפקידים רבים, ביניהם מנהלת יחידה, מנהלת מחוז במשרד הביטחון. בבקשה. צפרא תאווה. אני מאוד שמחה להיות כאן. א', בגלל שאני סאקר של כנסים. אני מאוד אוהבת את המפגשים הלא רשמיים, בעיקר אלה שפותחים את כל החיבוקים והתנשקויות, וסיפרתי לדוב שאני מצטלבת כאן עם כל כך הרבה אנשים. קודם כל היה לי מרגש השם אייזנשטט, כל מי שלמד סוציולוגיה בשנים שנות ה-60 וה-70, זוכר שזה היה הטקסטבוק העיקרי שלנו ששמו נון אייזנשטט, וזה כמו לשבת על יד מיתוס וכו', אז זה מאוד מרגש. את נתן אני מכירה מה שהייתי פיצקלה, אני לא רוצה להגיד כמה, כי אם אני אגיד שהייתי יותר גדולה והבנתי מה שמדברים, אז תדעו בת כמה אני. נתן היה מראשוני הפעילים כבר אז כסטודנט באוניברסיטת תל אביב, אחר כך תל אביב זה היה נכון או בארצי, והיה פעיל יחד עם אחי באגודת הסטודנטים של אז, והיו ימים שאגודות הסטודנטים ידעו להילחם ולצאת לרחובות ולהשבית ולחסום, והיו מאוד יצירתיים. והיום שאנחנו נפגשים כשאני פעילה מהצד השני, זה מרגש מאוד. גם ממין הצמח אני קשורה, וזה כבר קשור למשפחה אחרת, אז שטר שם. בכל אופן, ממש, ויש כאן המון אנשים שהיו מדריכים שלנו בעבודה, וממש נעים. אבל אני רוצה להודות לכם על זה שהזמנתם אותי לברך כאן. אני לא רואה את זה כמובן מאליו, שמזמינים את יושב ראש איגוד העובדים הסוציאליים לברך. מן הטעם הפשוט שא', כשאני מסתכלת פה על הקהל, אני מניחה שמרביתכם לא חברים בהסתדרות, אולי מיעוטכם חברים בהסתדרות וחברים באיגוד. ויכול להיות שאפילו יש כאן תחושות באולם, ואני לא בעניין של לעשות כרגע סקר ולבדוק, של ביקורת על התנהלותו של איגוד העובדים הסוציאליים בשנים האחרונות, ואפילו בצדק. ודווקא מן הטעם הזה שהקול של האיגוד לא נשמע בשנים האחרונות, אני רוצה להודות לכם שהזמנתם אותי ולשתף אתכם באשר על ליבי. נכון שאני רק בברכות, אבל אני מנצלת, תסלחו לי, ואני לוקחת עוד דקה כדי לשתף אתכם, כי אני מרגישה צורך דווקא אתכם לשתף, כי אתם העמותה הכי ותיקה ששמה לה לדגל פעילות חברתית, פעילות למען צדק חברתי, ואולי חומש, העמותה שאני עמדתי בראשה, שזו העמותה שעוסקת בשיקום, היא באותו ותק בערך, אבל אני חושבת שאתם בכל זאת מנצחים בוותק. והעמותה שעובדת בעקביות ופעילה ללא לאות, לעסוק למען החלש ולמען הנרדף ולמען המושפל ולמען השוויון ובזכותנו, זכות כולנו לחיות למען צדק חברתי. וזה לא סוד, אני לא מגלה שום דבר שאני אומרת שיש הרבה ביקורת על זה שאתם בכלל עושים שלום, לא אתם, אלא גם אני חברה ועושים שלום, מוכרים כעמותה מקצועית, שזה לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, אבל זה ידוע, זה לא סוד. מתוך המקום הזה שאומרים שמה זה עושים שלום? עושים שלום זה תנועה פוליטית, כי כאילו תפסתם צד. כל מי שאומר את זה, הלוא לא קורא בכלל את המטרות של עושים שלום, וכל מי שאומר את זה לא קורא את הדוחות פעילות שלכם, כי אם הוא היה קורא אותם ומספיק ללכת
אחורנית, אפילו ב5 שנים האחרונות, היה רואה שכל מה שנעשה בעושים שלום, זה הדבר שהוא בליבתה של העבודה הסוציאלית. שאין עובד סוציאלי שיכול לעבור לסדר היום בלי להילחם בדיוק על הדברים שעושים שלום שמה לה למטרה ופעילה באופן כל כך עקבי. אז לדעתי כל עובד סוציאלי צריך להיות חבר בעושים שלום. ואפשר לצטט אותי לכל מי שרוצה כאן, שאלתי טוב אם יש פה עיתונאים מצידי, שיצטטו אותי. ומשום כך אני רוצה לשתף אתכם בתחושות הקשות שיש לי היום, כשהגעתי לאיגוד, והביקורת על האיגוד היא שקולו לא נשמע ואין לו אמירה חברתית. וזה בא מהמקום אולי, ואם יש לו אמירה היא מאוד פרווה, ואם יש לו אמירה היא אמירה של ייאוש. וכולנו יודעים שיש שיח של ייאוש, אז אי אפשר לבנות חוסן ואי אפשר לעזור לאנשים, לא לעצמנו ולא לאחרים. ואת השיח הזה אני רוצה לשנות. את השיח של התחושה של ייאוש אני רוצה לשנות לחלוטין, ואני לא יודעת אבל, ובזה אני גם אתייעץ עם חברים מכן, איך אנחנו הולכים להביא לידי ביטוי את האמירה שלנו שהיא מחאתית והיא נגד גזרות כלכליות ונגד אי שוויון ובעד כבוד האדם. אז יש את האמירה הזאת שמצופה ממני כיושבת ראש איגוד, ואיך הבן זוג שלי אומר, נותנים לה מיקרופון, היא מבסוטה, אז אני בגלל זה מדברת גם. אז אני מתראיינת לעיתונים ולטלוויזיה ולרדיו, ואני אומרת את דעתי, ואני גם מפנה לעובדים סוציאליים שאני יודעת שיודעים להביע את דעתם.